סוכרת היא מחלה הדורשת טיפול מורכב יחסית. באופן אידיאלי, שינוי אורח החיים ואימוץ סגנון חיים בריא יכולים לצמצם את הסיכון להופעת המחלה. אנשים רבים לא מסוגלים לשנות את אורח חייהם או עושים זאת בשלב מאוחר מדי. לכן, לצד שינוי אורח החיים, נדרשים גם טיפולים רפואיים. עוד על כך, בסרטון שלפניכם. הגורם העיקרי שגורם לעלייה בשיעור הניכר של סוכרת בעשרות שנים האחרונות זה אורח חיים מודרני שהוא אינו בריא. העלייה במשקל, האכילה של המזון עתיר השומן, עתיר הקלוריות, עם מזון שאינו, שמעובד יתר למידה ובעיקר חוסר פעילות גופנית. אם נזכור את זה, אולי נצליח למנוע את ההופעה של הסוכרת. ואם אדם כבר לקה בסוכרת, שינוי באורך החיים שלו ושמירה על אורך חיים בריא תגרום לשיפור באיזון המטבולי שלו. לעתים זה לא מספיק. לעתים אנחנו צריכים להוסיף גם טיפול תרופתי. יש לנו תרופות מקבוצות שונות. ישנן תרופות שמשפיעות על הרגישות של הגוף לאינסולין שהגוף מייצר בעצמו. כלומר, בזכות התרופה, הגוף יסתדר עם כמויות יותר קטנות של אינסולין שהוא מסוגל לייצר. ישנן תרופות שיגרמו לתאים המיוחדים בלבלב לייצר כמות יותר גדולה של אינסולין. זה כמובן תקף, סוג טיפול כזה תקף, רק במצבים שעדיין ישנם תאים שחיים ומסוגלים לייצר אינסולין. ישנה קבוצה נוספת של תרופות, שגורמת לכך שכמות האנרגיה שמגיעה ממערכת העיכול או מופרשת דרך השתן תהיה קטנה יותר, ועל ידי כך זה מקל על הגוף להסתדר עם האתגר שבאיזון האנרגיה שלו. לעתים הטיפול בתרופות לא מספיק וצריך לקבל אינסולין. כמובן שבחולים מסוכרת סוג אחד, סוכרת הנעורים, ששם הבעיה היא מוות של תאים שמייצרים אינסולין, יש הכרח בטיפול באינסולין, שבלעדיו אין חיים. בסוכרת סוג 2, טיפול באינסולין הוא הרבה פעמים עזרה חיונית מאוד. אינסולין הוא הורמון וחייבים לקבל אותו בזריקות או בצורה אחרת באמצעות טכנולוגיה מתקדמת על ידי משאבת אינסולין לתת אור. יש לנו סוגים רבים מאוד של אינסולינים, בעלי טווחי פעולה שונים, ואפשר להתאים את האינסולין הנכון לכל מטופל ומטופל. איזון טוב של סוכר הוא הכרחי, אבל ישנם גורמים נוספים שעוזרים במרכאות לכלי הדם להיפגע יותר מהסוכר. והגורמים האלה הם עישון, לחץ דם גבוה וכולסטרול גבוה. טיפול משולב בכל הגורמים האלה על ידי פעילות גופנית, תרופות אם צריך או אינסולין אם צריך, משפר את הבריאות שלנו ובעיקר מקטין ומצמצם את הנזקים לטווח ארוך. אז טיפול משלבים מוקדמים של המחלה מוסיף חיים וחיים טובים יותר לחולי הסוכרת.